עכשיו בפתח תקווה, השיבוץ של ילדה אחת על הספקטרום האוטיסטי לא הצליח כי הרשויות לא הצליחו למצוא את הכתובת של ההורים שלה בווייז. סיפור מאוד מאוד מוזר, איילת מרי, אמא של אלמה, שלום לך. אלמה. כן, כן. קרצה. אלמה עולה לכיתה? אלמה אמורה לעלות לכיתה א', אחרי הרבה מאוד עבודה שעשינו, המון המון השקעה מבחינתנו. מה זה אומר השקעה? זה אומר שעזבתי את מקום העבודה והקדשתי את ה... בעצם אם אני מנהלת פרויקטים בתפקיד שלי, אז הניהול פרויקטים הפך להיות על מה? היא הפרויקט. נתנו את כל מה שאנחנו יכולים, אם זה מבחינת השקעה כספית ואם זה הזמן שלנו, כדי לקדם אותה ולהביא אותה למצב שהיא תהיה מסוגלת לעלות לכיתה א'. ואפילו עברתם לגור ליד בית הספר שחשבתם שהוא מתאים ביותר. העתקנו את כל המשפחה לבית ספר שמצאנו שהוא הבית ספר הכי נכון לה. שגם שם עשינו המון עבודת מחקר, הגענו לבתי ספר, הגענו למורים, יצרנו מפגשי הורים שילמדו אותנו מה זה אומר בכלל כיתות תקשורת. ומה אתם מגלים אז? וממש עכשיו, שנייה לפני תחילת הלימודים, אנחנו מגלים ששיפצו את אלמה לבית ספר אחר, בקצה השני של העיר בכלל. מדהים. בואי נשמע שיחה שאתם מקיימים עם נציגי העירייה בפתח תקווה. כן. מה הכתובת שלך? שלום שמן? שלום שמן ארבע, כן, בכפר גנים. אנחנו לא מוצאים אותו בכלל בג'י פי. כי זה רחוב חדש, אתה יכול לרשום רחוב ויצמן או בן גוריון, זה ממש ליד, סמוך אליהם. זה רחוב חדש שנבנה פה, בכפר גנים ג'. תן לי הסבר למה הבת שלי לא יכולה להיות בכיתה הזאת באדר. אני צריכה שם כיתה. שמונה ילדים יכלו ללכת באדר. מצוין, אז יש שמונה ילדים? שמונה ילדים. לפי מה הם נבחרו? לפי שיקול מאוד פשוט, ניסינו לקרב את הילדים לבתים שלהם, ואצלכם, אני רואה את הרחוב שמן, אנחנו בכלל לא מוצאים. אז אתם לא מוצאים את הרחוב, אתם לא שואלים את ההורים, אתם לא בודקים. לא, זה מאוד משנה, עמוס, אני נמצאת מטר מהבית ספר, נו באמת. אם אתה לא מכיר את הרחוב, אתה מרים טלפון להורה, אתה בודק איתו, אם הדואר יודע להגיד, אם העירייה יודעת למצוא אותי עם הארנונה, אין שום סיבה שהחינוך המיוחד לא ידע למצוא אותי. אין שום סיבה. החינוך המיוחד פיצל את ה-21 ילדים לשלוש קבוצות. לא, אני מצטערת, עמוס, הבת שלי לא הולכת לבית ספר הזה, שזה יהיה ברור. הבת שלך לא תלך לבית ספר הזה. הבת שלי לא תלך לבית ספר הזה. לא, אני גם לא רוצה מחוץ לעיר, אנחנו מספיק מענישים אותנו. תשמעי, אני חושבת שאם זאת הייתה פרודיה, לא הייתי קונה את זה. זה חלם, זה ברור שזה אנדרסטייטמנט של האנדרסטייטמנט. כן, ולבוא ולהגיד לי, תגידי תודה שלא קיבלת מחוץ לעיר. זאת אומרת, אני ממש צריכה להתנצל בכלל שאני מבקשת בית ספר בסמוך לאזור המגורים, שייתן את השילוב כמו שצריך, כי שילוב לא נגמר רק בבית הספר. הוא נגמר בסביבת המגורים, במפגשים אחר הצהריים. יש המון השלכות לנושא של שילוב. אי אפשר פשוט לזרוק ילד, כי חבורה של אנשים לא ידעה איפה הרחוב שלי. הם ידעו יפה מאוד למצוא אותי כשהייתי צריכה לשלם תשלומים לעירייה. הם ידעו יפה מאוד גם למצוא אותי עכשיו. צריך רק לרצות. כן, סיטואציה מאוד משוגעת. בואי נראה את התגובה של עיריית פתח תקווה שהגיעה לנו בעקבות המקרה. בשני בתי הספר בפתח תקווה, אדר וקרו, נפתחו שתי כיתות א' של החינוך המיוחד. בעקבות ערר של האימא על שיבוץ ביתה, התקשר מנהל האגף לחינוך מיוחד לאם והסביר שהילדה שופצה בבית הספר קרול. בשיחה זו הוא אף ברר את כתובת המגורים כדי להסדיר את נושא ההסעות. בחינוך המיוחד השיבוצים אינם על אזוריים, דהיינו לא בהכרח על פי כתובת המגורים. ועדת השיבוץ העירונית שיבצה את התלמידה בבית הספר קרול בכיתה מתאימה, בכיתה מתאימה זאת התגובה של עיריית פתח תקווה, לא על פי כתובת. הם לא מצאו כתובת או שזה לא על פי כתובת? כן. הם גם לא כל כך הצליחו להחליט. גם במהלך השיחה הוא סתר את עצמו מספר פעמים. פעם אחת זה כן לפי זה ופעם אחת זה לא לפי זה. משהו שם מאוד לא הגיוני, משהו שם מאוד לא מסודר. זה לא פעם ראשונה שעיריית פתח תקווה מתנהלת כן. בצורה כזאת. אני הודעתי להם שאחריות היא... לגמרי שלהם. הבת שלי אמורה ללכת לבית ספר הכי נכון לה. ובמקרה שלנו, בית ספר אדר הוא הכי נכון לה. ללכת עם הראש בקיר, אין דרך אחרת לקרוא לזה. נקווה שמשהו ישתנה ושהם יצליחו לפרוץ את הקיר. אני חייבת גם להגיד שיש את העניין הזה שהם מחכים ממש עד הרגע האחרון לתת תשובה להורים. וככל הנראה הסיבה היא כדי לא ליצור את ההתלהמות הזו של שיבוצים לא נכונים. אילת מרי, אמא של אלמה, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחר הסיפור הזה. נקווה שאלמה תוכל ללכת ללמוד במקום שהוא נוח ומתאים לה. תודה רבה. תודה.